זה הפופ של חמוצי, ואני לא מאמין שמוציאים אותו. אז מאז שאני קטן תמיד אהבתי לאסוף פופים, ותמיד רציתי פופ משלי. והיום החלום הזה עומד להתגשם. חברה מסתורית פנתה אליי ואמרה לי שהיא רוצה ליצור לי פופ משלי. כמובן הסכמתי ואמרו לי שהוא עומד להגיע אליי היום בעוד כמה שעות. עברו כמה שעות האלו והחבילה הגיעה. היה שם שקית שמונחת על הרצפה שהגיעה בלי שליח אפילו. די מוזר, ואז סובבתי את השקית והיה לי התמונה של בלו ביטל בכלל. גיבור העל שמגיע בפעם הראשונה לקולנוע אי פעם. טוב, בקיצור, בוא נחזור לשקית ובוא נראה את הפופ של חמוצי בפעם הראשונה. פעם ראשונה, חבר'ה, אני עוצם עיניים, אני מוציא, אני מרגיש שם שתי דברים אפילו. אוקיי, אני כרגע עוצם עיניים. רגע אחד, זה לא הפופ שלי. טוב, תקשיבו, הפופ שלי כנראה לא יצא כזה מהר עדיין. אבל מה שכן יוצא עכשיו זה הסרט החדש של בלו ביטל, שמגיע לנו ב-17 באוגוסט, שזה יוצא יום חמישי הזה, ואלו הפופים שלו, ואני מתרגש בטירוף לסרט הזה, כי עומדים להיות בו כוחות על חדשים שלעולם לא ראו בקולנוע. זה סרט שחובה לראות. בלו ביטל החדש, אני מצפה לראות אתכם שם, כי